מחזור מספר 24 בליגה הלאומית, אנחנו באצטדיון י"א באשדוד, אדומים אשדוד נגד מכבי יפו. ביטון, דודו ביטון, איזה ביטה נהדרת אבל לא מדויקת מספיק. שוב כהן מקבל צ'אנס נוסף לתקן, ועושה את זה עם רועי פדידה. פדידה! כן! סוף כל סוף ניסיון של אדומים אשדוד, שבוחן את היכולות של אלמוג מלול. ונועם כהן בא לסייע מימין. איך תיגמר ההתקפה הזאת בדקה 45 עם רז לבנת, עם ניב לבנת, שבועט למשקוף! אחרי כל הלחץ של יפו, שתי ההזדמנויות הגדולות במשחק הזה היו בדקות 40 ו-45 של רועי פדידה ושל ניב לבנת. הנה עדאלה מול גיא עיני, זה יכול להיות מסוכן. פלייכל עדאלה, עדיין זה יכול להגיע לפדידה ברחבה של יפו. פפו מחכה לו במרכז, עדאלה מחכה ליד תיבת החמש, עדיין הכדור אצל פדידה, פפו, עדאלה, איזו החטאה! מה שאלמוג מלול היה צריך לעשות זה רק לעמוד במקום. הנה יפה, הכניסה עכשיו של דהן, הנה 1-0, כן! עידן דהן, 1, מכבי יפו 0. ניסיון, הזדמנות רביעית לאשדוד תוך כמה? 8 דקות מאז הדקה 40, ובפעם הרביעית בצדק. אני לא זוכר מאמן שבא וצייר לי את המערך על נייר עם שמות ומספרים. כל הכבוד לרביבו. והנה 1-1! טוב שנשארתם איתנו! דודו ביטון מכניע את זגרי, את זגורי, ויש לנו 1-1 בדקה 53, רק 3 דקות, מחזיק יתרון. בית יעקב, בית יעקב, איזה כדור נהדר לביטון! יש פנדל! ביטון 11 מטרים, לזכות יפו. ביטון מתכונן להכניע את האיש שלכאורה, רק לכאורה, הפיל אותו. בואו נראה. בבקשה. האם הצדק יצא לאור או שהכדור ייכנס לרשת? ביטון, 2-1 יפו. זה בפנים! 3-1! הזווית הייתה קשה, אבל הכדור ננעץ ברשת של זגורי, ויפו לא מסתכלת אחורה. גל לוי, עם הכדור החופשי, זה הולך פנימה. שאלה של מי הייתה הנגיעה האחרונה. לופטה טוען שזה הוא. זה 4-1 ליפו, ומנואל לופטה, שהשופט שולח את המשחק הזה אל חדרי ההלבשה. אשדוד, אדומי אשדוד, 1, יפו 4.